לחברת צולל בונה, כמעט 35 שנה, התחלתי לעבוד מיד עם השחרור מהצבא. אם יש משהו שממש ממש קרוב לליבי, זה המקום הזה שאנחנו נמצאים בו כרגע. מה שידעתי לפני שהתחלתי לעבוד כאן זה שהייתה שואה. הגעתי לפה והתחלתי לעבוד על זה. הבנתי שאחרי כל המספר הגדול הזה, 6 מיליון, שזה אולי מספר בלתי נתפס, עמדו בעצם קבוצות קטנות יותר שממש חיו. היינו צריכים ליצור הרגשה של עולם חרב. לא מושלם, לא גמור. החיים לא נגמרו שם, פשוט נגדעו. הפרויקט הזה שונה בתכליתו מכל הפרויקטים האחרים שעשיתי. בסופו של דבר זה העדות למה אנחנו בעצם צריכים לחיות בארץ שלנו.